פתח פתוח סמוך לשבטה, מכונה אל מגריך כאן בפי המגזר הבדואי בנגב, ויש לנו פה משהו שלא קורה כל יום, תחרות גמלים. אנחנו זוכרים שמשך שנים תחרות גמלים הפכה לפסטיבל מאוד בעייתי בעיני המשטרה והאזרחים, עם ירי ואירועים כאלו וחריגים. משרד התפוצות לקח את האירוע הזה והפך אותו לאירוע חוקי לחלוטין. תחרות גמלים, למעלה מ-5,000 איש שהשתתפו כאן מחר לראשונה באופן חוקי במשטרה והרשויות המקומיות. אני רוצה בעצם לשוחח עם חלק מהרוכבים שצפויים להשתתף כאן מחר במרוץ הגמלים הזה. שלום לך, מנסי. שלום. אנחנו מזמן, כמעט שבע חודשים אנחנו מאמנים את הגמלים בשביל המרוץ הזה, ובסוף הגענו למרוץ מאורגן טוב. יש מסלול טוב, יש מארגנים, יש את הכל. בסוף זהו, הגענו למשהו, אנחנו מה שאנחנו רוצים, משהו מאורגן. אין רכבים, אין ירי, אין כלום, הכל מאורגן.